מחפשים מוצר טוב? רוצה לקנות הפתעה לחברה שלך? צריך בגד כובש לדייט? ויקטוריה ביאל מומחית לרעיונות, פתרונות והפתעות. אני מחפשת ברנדים, גימיקים ומוצרים מעניינים לקהל הלקוחות שלי, כדי לפנק, לאהוב, ליהנות מאיכות חיי שגרה. היום נדבר על איך לקנות, איך לבצע עסקה, איך להירשם לאתר ויקטוריה וביאל כדי ליהנות. הבעיה היא, אחרי שהתלהבות נגמרת, מבינים שהכל עולה כסף. ומשם מגיע תסכול. למרות שקנו מוצר במחיר חיסול, שהיה כולל מע"מ, כולל אריזה יוקרתית, כולל משלוח עד הבית, ועוד קיבלו מתנה כבונוס למוצר שרצו לקנות. אם הכל נפלא, אז מה הבעיה? הפתרון הוא לא לקנות במחיר חיסול, אלא לקנות במחיר טוב, לשלם עבור מוצר כסף כדי ליהנות ממנו יותר זמן. להרגיש ששילמנו עבור מוצר הכי טוב, כי ויקטוריה וביאל מחפשת עבורכם מוצר איכותי לאורך זמן. להבין שויקטוריה וביאל דואגת ללקוחות שלה שיקנו במחיר הכי טוב, אבל עדיין כולם צריכים ליהנות ולהרוויח. לחשוב חיובי, ולא מי דופק את מי. מי מרוויח ומי צריך להפסיד, זו טעות. אני מזמינה אתכם לכתוב לי כאן, איך אתם מתמודדים עם הבעיה שהוצגה בסרטון. תודה שצפיתם. בסרטון הבא נדבר על שיפור השירות.